שבוע הספר ממשיך, ויש לנו כמה עובדות מעניינות שבטוח תרצו לשמוע. הספר הכי יקר בעולם הוא ספר כתבי יד של לאונרדו דה וינצ'י. ביל גייטס קנה את הספר הזה בשנת 1994 בכמעט 31 מיליון דולר. וואו, מיליון דולר! תשמחו לשמוע שבשנים האחרונות רואים עלייה בכמות הספרים המיועדים אלינו הילדים. ולמעשה, יותר מ-15% מהספרים הנמכרים ברשתות הגדולות הם של הילדים והנוער. ואם נסתכל על הספרים שאנחנו קונים באינטרנט, נראה שהספר הכי נמכר בשנת 2018 באתר אמזון הוא הספר של מישל אובמה שנקרא Becoming. הצלחנו להפתיע אתכם? נתראה מחר עם 3 עובדות נוספות מרתקות לכבוד שבוע הספר.